אם אתה בוטח למישהו שהוא אוהב אותך, והוא לא משגיח עליך, מה זה יעזור לי? למה? כמו שקרה לי עם הבן שלי, אבי להב. מה לי עם הבן שלי? לקחת אותו לבריכה. ואיזה כיף שחק איתו, משחק האומץ, שאני המצאתי ברגעים אלו. מה זה משחק האומץ? הוא עומד על שפת הבריכה, והוא קופץ אליי, למים. הוא היה בן 5 אולי, משהו כזה. קופץ אליי, מיכאל, הבן שלי. קופץ אליי. ואני, פעם הבאה, אני מתרחק טיפה. והוא צריך לקפוץ אליי, והוא יודע שהוא נופל למים, ואני צריך להרים אותו, ואם לא, הוא תובע. וככה, משחקים, אני לא יכול טיפה, והוא קופץ, מבסוט, עד השמיים. פתאום מישהו זרק עליי כדור על הראש, ואני הסתובבתי לראות מי הברנש הזה, אני אראה לו מה זה. אני מסתובב אחורה, ואני מחפש אותו, ואני מוצא אותו. מחפש, אמרתי, טוב, פעם הבאה אני אהיה יותר רעני לראות מי זרק. אני מסתובב בחזרה אחורה, ואני רואה את הבן שלי, מחפש את הברנש, לא רואה אותו. אחרי כמה שניות אני רואה אותו בתוך המים, בולע המים, וזה היה בשבילי, מה זה יום כיפור שלא היה לי בחיים כזה. עלו לי דמעות, ביקשתי ממנו 1,000 סליחות, איך אני התביישתי, כל כך התביישתי שזה קרה. אני אוהב אותו מקסימום, רבי רזקה, כמה אני אוהב אותו. אבל מה? לא השגחתי עליו. זאת אומרת שאהבה בלי השגחה לא שווה כלום. אומר רבנו בכי, שהקדוש ברוך הוא משגיח עליך בכל רגע, בכל שנייה, אין שנייה אחת, אין רגע אחד שפנוי מהשגחה של הקדוש ברוך הוא, רבי משה לייבוביץ' היקר.